בין כל שני גופים פועל כוח משיכה. כוח המשיכה זה G, שזה קבועה כבידה, כפול מכפלת המסות, חלקי המרחק בין שני הגופים בריבוע. בין שני הגופים יש אנרגיה כובדית, שזה שוב קבועה כבידה, כפול מכפלת המסות, חלקי המרחק ביניהם. בשביל לגבור על כוח המשיכה, אם אנחנו רוצים להרחיק את גוף M2 מגוף M1, וכמה שאנחנו רוצים שהוא יתרחיק לנצח, אנחנו צריכים להשקיע אנרגיה קינטית. האנרגיה הקינטית הזו, שהיא המסה, כפול המהירות בריבוע חלקי 2, צריכה להיות יותר גדולה מהאנרגיה הכובדית שקיימת. ואז הגוף בעצם יתרחק לנצח, ולמרות שהמהירות שלו תקטן, מוזמן גם הכוח, לתקן למרחק, והוא יוכל להתרחק יותר ויותר לנצח. אם נבודד את V, נראה שמהירות המילוט היא לפי הנוסחה הזו. עכשיו בדרך M2 מצטמצם, כי אנחנו פה מחלקים ב-M2, כלומר מהירות המילוט לא תלויה במסה של הגוף הנמלט, אלא רק במסה של הגוף שממנו רוצים להימלט, ובמרחק. אז לכל גוף בעצם יש מהירות מילוט, שזה מהירות שצריך להשקיע בגוף שרוצה להימלט מהגוף הזה. למשל, יש לי בלון. כשהוא מנופח, הקוטר שלו ב-0.20 סנטימטר, אז הרדיוס הוא ב-10 סנטימטרים, שזה 0.1 מטר, והמסה שלו היא ב-6 גרמים, כפול G, כפול 2, זה שורש, מהירות המילוט היא בערך 2.8 כפול 10.6 מטר בשנייה. אבל אם אני כן את האוויר, המסה שלו תרד, הוא יהיה רק 4 גרמים בערך, אבל הרדיוס יהיה בערך 2 סנטימטרים. כאשר בסוף מהירות המילוט תהיה יותר גדולה, היא תהיה בערך 5.2 כפול 10 בחזקת מינוס 6. איך זה קרה? למרות שהקטנתי את המסה, יוצאתי אוויר, המסה קטנה, אבל מהירות המילוט עלתה. למה? בגלל שמהירות המילוט זה בעצם, אם יש לי פה איזשהו גרעין אבק שנמצא על שטח הפנים של הבלון ורוצה להימלט, אז אחרי שהבלון יהיה ריק, הוא יהיה יותר קרוב למרכז המסה, כי שטח הפנים הוא יותר קרוב. לכן צריך להשקיע יותר כוח, יותר אנרגיה קינטית, בשביל לגבור על האנרגיה הכובדית, שהיא יותר גדולה, כשהרדיוס יותר קטן, המרחק בינו לבין מרכז הכובד יותר קטן. אם אני אמשיך לקבץ את הבלון, מהירות המילוט אפילו תקטן, כן? ככל שאני אקטין את הרדיוס, מהירות המילוט תגדל. עכשיו, אם הרדיוס יהיה כל כך קטן, שרדיוס שוורצ'ילד, יכול להיות כל כך קטן, עד שמהירות המילוט תהיה יותר גדולה ממהירות האור. C זה מהירות האור, אז אפשר לחלץ את R, אני יכול לראות לכל מסה נתונה וכל מהירות מילוט, מה צריך להיות הרדיוס של הגוף בעצם כדי שזאת תהיה מהירות המילוט. אז אם אני אציב פה את מהירות האור, אני אקבל את רדיוס שוורצ'ילד, שזה רדיוס אם הבלון יהיה ברדיוס הזה, תהיה חישוב הזה, נציב פה את מהירות האור, 4 גרם, אותו דבר מפה, וזה יצא שהרדיוס של הבלון צריך להיות 5.9 בערך, כפול 10 בחזקת מינוס 30, שזה גודל מאוד קטן, זה יהיה יותר קטן מאטום, זה יותר קטן מפרוטון, אני חושב שפרוטון זה 8 כפול 10 בחזקת מינוס 16 בערך, אז זה ממש הרבה יותר קטן מפרוטון. אם זה יהיה בגודל ממש קטן הזה, מהירות המילוט מהבלון תהיה יותר גדולה ממהירות האור. מה ההשלכות של זה? שום דבר לא יוכל לצאת מהבלון, כי שום דבר לא יכול להיות יותר מהיר ממהירות האור. כל חלקיק בעל מסה, ככל שהמהירות שלו יותר גדולה, לפי תורת היחסות גם המסה שלו תהיה יותר גדולה, וכשהוא ישאף למהירות האור, המסה שלו תשאף לאינסוף, והאנרגיה שצריך להשקיע בשביל להאיץ אותו, גם היא תשאף לאינסוף, ואי אפשר להשקיע אנרגיה אינסופית, ולכן המהירות שלו לא יכולה יותר גבוהה ממהירות האור. חלקיקים חסרי מסה, כמו פוטונים, לעומת זאת, נעים במהירות האור, אבל לא יותר. אז אם זה רדיוס שוורצ'ילד, מהירות האור תהיה יותר גדולה ממהירות האור, שום דבר לא יוכל לצאת משם. גם לא האור, שום קרינה, כלום. לכן קוראים לזה חור שחור. הוא שחור, שום דבר לא יוצא ממנו. מה כן נוכל לראות? לאחרונה צילמו תמונה של חור שחור. מה רואים בתמונה? רואים את החומר שמסתובב סביב החור שחור לפני שהוא נופל אליו. כן? אם הכחול הזה סימנתי את רדיוס שוורצ'ילד, אז השחור זה נקרא אופק האירועים. מה שבתוך אופק האירועים זה הדברים שיותר קרובים למרכז המסה מרדיוס שוורצ'ילד, והם לא יוכלו לצאת מהחור שחור. ומה שיותר רחוק כן יוכל להימלט וממש להתרחק עד אינסוף מהבלון. אז החומר שיסתובב סביב החור שחור ויהיה יותר רחוק מאופק האירועים, אנחנו נוכל לקבל ממנו אור,
כי אור שיצא מפה ולא ייכנס לאופק האירועים, יוכל לצאת החוצה ואנחנו נוכל לראות אותו. וזה מה שרואים בתמונה, לא רואים את חור שחור, חור שחור הוא שחור, אבל מסביב רואים חומר שהוא לא שחור, שהוא פולט קרינה. עכשיו, קיבלנו את הרכיב בתמונה ראשונה בזמן האחרון. עכשיו, תופעה מעניינת נקראת עידוש כבידתי. זה קורה בכל גוף בעל מסה, למשל שמש. אפשר לראות כוכבים שנמצאים מאחורי השמש. איך? האור שיוצא מהם, מתעקם, עובר מסביב לשמש, וככה אנחנו יכולים לקבל אור שעובר מסביב לשמש ומגיע מכוכבים שנמצאים מאחורי השמש. למרות שהשמש נוכל להסתיר אותם, אנחנו רואים אותם ליד השמש. זה נקרא עידוש כבידתי. עכשיו, בחורים שחורים התופעה הזו מאוד קיצונית. אנחנו יכולים לראות אפילו דברים שמאוד קרובים לחור השחור. כמו יש את החומר שמסתובב סביב החור השחור, בפיסקה כזו. אנחנו יכולים אפילו לראות את הדברים שנמצאים מאחורי החור השחור. איך? כי אור שיוצא בכיוון הזה, מתעקם ומגיע לעיניים שלנו, וגם אור שיוצא בכיוון הזה. אז אם אנחנו נסתכל על חור השחור, בכיוון שאנחנו נראה את החומר מסתובב ככה, אנחנו נראה רק את הצד הזה של הפיסקה של החומר שמסתובב סביב החור השחור, אבל אנחנו לא נוכל לראות את הצד האחורי בגלל שהחור השחור יסתיר אותו. אבל בגלל עידוש כבידתי, האור יעבור מסביב, אז אנחנו כן נוכל לראות מעל ומתחת את הטבעת של החומר שמסתובב סביב החור השחור. אפילו את הטבעת החיצונית שנגלית לנו, אנחנו נראה אותה כפול, בגלל שאור שיוצא ממנה יכול להקיף את החור השחור ולהגיע אלינו שוב. אז אנחנו נראה פה שוב את הטבעת, ואת הטבעת הרחוקה, כי אצל הרחוק אנחנו נראה פה ופה, וגם כמובן את הטבעת הקרובה אנחנו נראה כאן, רגיל. אז ככה זה בערך ייראה הבלון שלנו, אם הוא יהיה מאוד מאוד קטן. יותר קטן כמו זה. חוץ מתופעת העידוש הכבידתי שהזכרנו, יש עוד תופעה מעניינת, שאמרנו שכשגוף מתקרב למהירות האור, המסה שלו עולה, אבל גם הזמן אצלו עובר יותר לאט. אם אני אראה מישהו עכשיו נוסע במהירות גבוהה, אני יכול לשים לב שהשעון אצלו מתקתק יותר לאט, שכל הפעולות הכימיות קורות, לוקח להם יותר זמן לנקות, לא לוקח להם יותר זמן, אבל הזמן אצלו יעבור יותר לאט ביחס אליי, וכל הדברים אצלו יותר איטיים. אבל למרות שגוף שנופל לתוך הבלון שלנו, חור השחור, יאיץ ויאיץ, עדיין, בגלל שהזמן אצלו יותר איטי מהזמן שלנו, והזמן שלו יאט ויאט, אנחנו נראה אותו מאט, למרות שהוא מאיץ. לעומת זאת, אם אני נגיד אקול לתוך החור השחור, אז אני ארגיש את הזמן שלי יותר רגיל, אבל כשאני אסתכל החוצה, אני אראה איך הזמן של כולם עובר יותר מהר, איך השעונים של כולם מתקתקים יותר מהר, איך הכל בעולם שבחוץ קורה יותר ויותר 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 מהר. עד שאני אכנס לתוך החור השחור, אני אספיק לראות את כל מה שיקרה בעתיד. זה מאוד מעניין, אבל אני לא כל כך אשרוד, בגלל שקודם כל אני לא יכול לצאת, כי מה שנכנס לא יכול לצאת, וגם יהיה לי שם מאוד חם, וגם בגלל שהחור השחור כל כך קטן, יכול להיות שהרגליים שלי, נגיד, יהיו במרחק של מטר, והראש שלי יהיה במרחק של כמעט 3 מטר ממרכז המסה של החור השחור. ואז הכוח שיפעל על הרגליים שלי יהיה פי 9 יותר חזק מהכוח שיפעל על הראש שלי, בגלל שהרגליים שלי יהיו קרובות פי 3 וזה בריבוע. אז אני ממש אקרע, ואני אצליח לשרוך ממש, כמו ספגטי. קוראים לזה ספגטי פיקציה בתופעה הזו. והאמת היא שהתופעה הזו קורית גם כשכדור הארץ נמשך לירח, אז חלק מהירח יותר קרוב לכדור הארץ, אז הוא נמשך יותר חזק מהחלק השני, אז לכן הירח יקבל צורה כזו של אליפסה, אליפסואיד. אבל זה זניח, ובחור שחור זה לא זניח, אז ממש אם הירח יקרה בחור שחור, ממש יהיה כמו שרוך. בלון יהיה קשה לכווץ אותו מהרדיוס הזה, כדי שהוא יהפוך להיות חור שחור, אבל כוכבים שחורים כן מוצרים. איך זה קורה? הדרך העיקרית היא על ידי כניסה של כוכבים בעלי מסה גדולה. בכוכב יש איזשהו איזון בין כוח הכובד שרוצה לכווץ את הכוכב, לבין לחץ של הכוכב שמונע ממנו לעשות את זה. עכשיו, בכוכבים עם מסה מאוד גדולה, כוח הכובד כן מכווץ את הכוכב, ואז חלקיקים נדחסים אחד לשני ומתמזגים. כוח המימן הופך להליום, הליום הופך לליתיום, וזה מתקדם עד שזה הופך לברזל. הייצור של ברזל גם מייצר פחות אנרגיה, אז זה גורם לפחות לחץ. וחוץ מזה, קשה לברזל להפוך למתכות כבדות יותר. צריך להשקיע הרבה יותר אנרגיה בלמוח אותם. אז בינתיים לא נוצרים יסודות כבדים יותר בברזל, יש פחות בעירה פנימית, בגלל שהברזל, הייצור של הברזל מייצר פחות אנרגיה. ואז הכוכב שוב יכול להתכווץ, בגלל שהלחץ יותר קטן, כוח הכובד גובר עליו. מתי שזה קורה נוצרים הרבה יסודות יותר כבדים מברזל, שיוצרים שוב איתות גרעיני שייצר פיצוץ.
בפיצוץ הכוכב מאבד חלק גדול מאוד מהמסה שלו, אבל חלק נשאר, רק סופרנובה, אז בעצם ככה מגיעים יסודות כבדים לכל רחבי היקום. מה שנותר מהסופרנובה הוא מאוד כבד ונשאר מאוד מרוכז, וזה השלב הבא של הכוכב, זה נקרא נס לבן, שמהירות המילוט שלו יכולה להיות עד חצי ממהירותו, ואם המסה עוד יותר גדולה, זה יכול להפוך לחור שחור. יש שתי שאלות פתוחות מפורסמות בנוגע לחורים שחורים. למרות שחור שחור הוא שחור, הוא לא קולט שום חומר, לא קולט שום קרינה, לא קולט שום דבר, גמור, עדיין יש משהו שכן יוצא מהחור שחור, הוא לא לגמרי שחור. איך זה יכול להיות? יש דבר שנקרא חלקיקים וירטואליים, שבריק כל הזמן נוצרים חלקיקים ועד חלקיקים שמבטלים אחד את השני, יכול להיות מצב שיווצר חלקיק מחוץ לאופק האירועים של החור שחור, וחלקיק נוסף בתוך אופק האירועים של החור שחור, ואז חלקיק שייווצר לפנים יימשך לתוך חור שחור, והחלקיק שיהיה בחוץ יוכל להימלט מהחור שחור. וככה חור שחור בסופו של דבר אחרי המון זמן, ממש הרבה מאוד זמן, הרבה יותר זמן מהגיל של היקום, חור שחור יוכל להיעלם לגמרי. העניין הוא, זה אחת מהשאלות הפתוחות, קוראים לזה פרדוקס השמדת המידע. מה זאת אומרת? יש הנחה בעולם המדע שמידע לא הולך לאיבוד. אם למשל יש לי איזשהו ספר שיש בו מידע, גם אני אשרוף את הספר, עדיין יושב לי האפר מהספר, והשאר. ואם יהיה לי מידע עכשיו על כל החלקיקים, אני אוכל לחשב ולראות בעצם על ידי החישוב שלי איך הספר היה נראה לפני שהוא נשרף. לראות איזה כוח פעל עליו, מה המהירות שלו, ולכן לפני זה היה צריך להיות רע, זה צריך להיות כאן, ואני יכול בעצם לראות מה כתוב בספר. אז מידע, מה כתוב בספר, לא נעלם מהעולם. וזו הנחה שהרבה מהמדע מבוסס עליה שמידע לא הולך לאיבוד. אבל יש טענה שחורים שחורים נכנס אליהם חומר ויוצא באמצעות קרינת הוקינג, והמידע עובד. עכשיו זו שאלה אם באמת המידע עובד, ואז זה שונה מכל מה שאנחנו מכירים במדע, או שיש איזשהו פתרון, זו שאלה פתוחה. שאלה נוספת קוראים לה השערת הצנזורה הקוסמית. בכל חור שחור יש נקודה, קוראים לה נקודה סינגולרית, שבה הצפיפות היא אינסופית. לפי השערת הצנזורה הקוסמית, נקודת הסינגולריות תמיד תהיה בתוך אופק האירועים, ולא מחוץ לאופק האירועים. לא יכול להיות שתהיה נקודה שיש לה צפיפות אינסופית, שהיא תהיה מחוץ לאופק האירועים. מה ההשלכות של זה? אם משהו נמצא מחוץ לאופק האירועים, אנחנו אף פעם לא נוכל לקבל עליו מידע, לא נוכל לערוך תצפיות, בגלל שלא יוצא אור. שום דבר לא יכול לצאת, לא יכול לצאת מידע מתוך חור שחור החוצה. אז אם נקודת הסינגולריות תמיד תהיה בפנים, אנחנו אף פעם לא נוכל לערוך על התצפיות. אז השערת הצנזורה הקוסמית אומרת שנקודת הסינגולריות תמיד נמצאת בפנים. שוב, זו שאלה פתוחה. נכון, עכשיו, יהיה 2019, אין תשובות לשאלות האלה. זהו. מקווה שהיה מעניין שיעור.